שלום חברים, הפעם נשיב לשאלה הבאה והיא, איך להתמודד עם הפחד מפני פרידה בגלל שאולי אתה תהיה לבד כל החיים? מה זאת אומרת? בן אדם נמצא במערכת יחסים שלא טובה לו? והוא נשאר שם כי הוא מפחד, הוא אומר אם אני אפרד, אם אני אעזוב, אולי נשאר לבד כל החיים. עד שמצאתי מישהי שסובלת אותי, עכשיו אני אקח את הסיכון שנשאר לבד כל החיים, אולי יהיה יותר גרוע. נכון? יש חשיבה שאומרת אולי יהיה יותר טוב, ויש חשיבה שאומרת אולי יהיה יותר גרוע. אתה רוצה לעזוב את העבודה, אבל אתה אומר, אבל אם אני אעזוב את העבודה, אולי יהיה יותר גרוע. אם אני אתפטר, אולי יהיה יותר גרוע. אם אני אעזוב את הלימודים, יהיה יותר גרוע. נכון שלא טוב לי פה. אבל תזכור, תמיד יכול להיות יותר גרוע. נכון? אז אנשים מפחדים מהמחשבה שאולי יהיה יותר גרוע. למה בן אדם נשאר בזוגיות? למה אישה מוכה נשארת בקשר? כי אומרת אולי יהיה יותר גרוע, או בטוח יהיה יותר גרוע. אז השאלה היא איך להתמודד עם הפחד מפני היותר גרוע. אדם, ויש אנשים שעשו קריירה שלמה מלהפחיד אנשים אחרים שאולי יהיה יותר גרוע. יש אנשים שבאים בבחירות ואומרים לך, תצביעו לי כי יהיה יותר טוב. ויש אנשים בבחירות שאומרים, תצביעו לי כי יכול להיות יותר גרוע. שימו לב למסרים, יש מסר שאנשים אומרים לך, נכון שהמצב טוב, אבל יכול להיות יותר טוב, תצביע לי כדי שיהיה יותר טוב. יש אנשים שאומרים לך, נכון שהמצב לא הכי טוב, אבל אל תשכח, תמיד יכול להיות יותר גרוע. תשימו לב למסר, האם זה מסר שאומר לי יכול להיות יותר טוב, או זה מסר שאומר לי יכול להיות יותר גרוע. אז בקיצור, איך להתמודד עם הפחד מפני היותר גרוע, שבן אדם נגיד נמצא בקשר זוגי שלא טוב לו, והוא נשאר שם כדי שלא יהיה יותר גרוע. והתשובה היא כזאת, התשובה היא שצריך להצמד לאמת. האמת היא שיכול להיות שאתה תיפרד, ואתה תישאר לבד עד שתמות. זה יכול להיות, זאת באמת האמת. יכול להיות שאתה תתפטר, ואתה לא תמצא עבודה אחרת. זאת באמת האמת. אמת לאמיתה. יכול להיות שאתה תעזוב את המערכת יחסים שלך, ואתה תישאר לבד. עד סוף חייך זה יכול להיות זאת האמת. אז מה? יש מצב נתון. אתה רוצה לשנות אותו? סיכוי סיכון. אז תלמד להיות לבד. תלמד להסתדר. תתאמץ. תשקיע. יהיה לך קושי. תתמודד איתו. ואם לא תצליח, אז לא תצליח. זאת אומרת, המחשבה שאומרת, אם אתה תעזוב את הזוגיות הזאת, אולי אתה תהיה לבד, היא נכונה, כי באמת יכול להיות שאתה תהיה לבד. אבל אז מה? אז תהיה לבד. אז תקים עסק ולא תצליח. אז מה? אז תפסיד את כל הכסף שלך. אז מה? בשביל מה אתה חי? לא כדי לנסות דברים. אתה רוצה להיות מת בתוך מצבה מזהב? או אתה רוצה לחיות? מה זה לחיות? לנסות, להתפתח, להיקשל, לפעול, לקום. זה לחיות. צחק. הצלחת, הצלחת. לא הצלחת, נדפקת. מה זה משנה? על המצבה יכתבו, פה נקבר אחד שהצליח, או פה נקבר אחד שניסה ולא הצליח. אז מה, ניסית ולא הצלחת, אז מה? מה קרה? מי אמר שחייב להצליח? קיצור, הפחד, המחשבה שאומרת, יכול להיות יותר גרוע, היא אמת. המחשבה שאומרת, אם אתה תעזוב את הקשר הזה, יכול להיות לך יותר גרוע, זה אמת. אם אתה תעזוב את הדירה הזאת, יכול להיות יותר גרוע, זה אמת. אם אתה תעזוב את העבודה, יכול להיות יותר גרוע. הכל אמת, זה אמת לאמיתה. אבל, לא מחויב שזה יסנדל אותך. אז מה אם יכול להיות יותר גרוע? אז לא נחיה. אז נשאר כל החיים באותה קונחייה, כי פה כבר אני מכיר, פה אני כבר יודע את החסרונות והיתרונות, בוא נשאר פה. אין אפשרות להתקדם, אין אפשרות לנסות כלום חדש. עכשיו, אז מה אני? האם אני בעד ש... תיקח את הסיכון ותעזוב, או שתישאר. אני לא בעד ולא נגד, תעשה מה אתה רוצה, לא מעניין אותי. רק מסביר, המחשבה שאומרת שיכול להיות שאתה כל החיים תישאר לבד, היא מחשבה אמיתית. ולאף מי שאומר לך, תאמין בעצמך שאתה תמצא משהו יותר טוב, הוא משקר אותך והוא מרמה אותך. מי שאומר לך, לא מגיע לך משהו כזה, מגיע לך משהו יותר טוב, הוא מרמה אותך והוא משקר אותך, יכול להיות שכל החיים אתה לא תמצא משהו יותר טוב, זאת באמת האמת, יכול להיות שאין משהו יותר טוב, תגיד תודה בכלל שנתנו לך פת לחם, לא מגיע לך כלום,
זה לא סותר את זה שמגיע לך להיות מאושר בלי תנאים, זה נושא אחר, אבל יכול להיות שברמה החיצונית, לא אין, אין דיל, אין, תגיד תודה על, על העבודה שאתה מרוויח פה, אין אף משרה יותר טובה בחוץ, אין, אף אחד לא ישלם לך יותר כסף ממה שאתה מקבל כיום. אל תעוף על עצמך. אתה לא צריך להאמין בעצמך ולא לשקר ולא קשקושים. זה לא סותר את זה. שאפשר עדיין לנסות, לעשות שינויים. תצליח, תצליח. לא תצליח, לא תצליח. לא מחויב שהפחד מפני היותר גרוע יסנדל אותך להישאר כל הזמן באותו מצב. לא מחויב. אפשר להיכנס לאתר, לכתוב פחד מכישלון, פחד מפרידה, התמודדות עם פרידה, התמודדות עם כישלון, חרדת ביצוע, דברים כאלה, ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.